פנים מהירות ומסבירות. אנחנו בענף א', בעוד ד'. התחלנו כבר את אות ד', והגענו למושג בהשוואה אחת. נחזור בקצרה על מה שלמדנו. כתוב למעלה, והנה הצמצום הזה היה בהשוואה אחת בסביבות הנקודה האמצעית הריקנית ההיא. אמר לנו, בעוד ד' למטה, צריך לדע כאן שאין עניין העדר וחרטה נוהג ברוחניות. דהיינו, כל מה שנעשה בעולם הרוחני נעשה בצורה שלמה. אין חרטה ואין העדר, כל בחינה מצטרפת לבחינה הקודמת לה. ועל כן באומרנו שצמצם אין סוף את עצמו, לא יהיה המובן שנשתנה משום זה המציאות הקדומה, הנקראת אור אין סוף ברוחו. דהיינו, המצב של אור שמו אחד לא משתנה. אנחנו קוראים באות ד' בפנים מהירות. אז המציאות הקדומה, דהיינו המציאות של אין סוף, לא נשתנתה גם לאחר שהייתה מציאות חדשה. איזה מציאות? של הצמצום. לכן צריך לראות כל פעם מחדש את המציאות כמציאות נוספת למציאות הקודמת. אלא המובן הוא שבכוח הצמצום יצא מן סוף ברוך הוא עולם חדש. מה זה עולם חדש? גילוי חדש. אבל זה לא מבטל את הדבר הקודם. אנחנו רואים למשל שבתפיסה של הגשמיות כן יש דברים חדשים, והדברים הקודמים נעלמים. אם היה לי פרון ונתתי אותו לחברי, אז הוא לא אצלי, הוא אצל חברי. אבל במובן הנפשי, גם אם הייתה לי ידיעה או אהבה או רגש והעברתי אותו לחברי, לא נפסדתי עם אותו רגש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני נותן את הדוגמה של המחשבה או של הנפש, של המחשבה או של ההרגשה, כדי להצביע על מה קורה בעולם הרוחני. ברור שהרעיון שהרגש הוא לא רוחניות, אלא הוא רק נגיעה בעולם הגשמי בעניינים רוחניים. לכן אנחנו מביאים גם את המקום הזה. אז שוב אנחנו אומרים, בגשמיות יש העדר. הייתה מציאות והיא יכולה להיגמר. לכן כאשר אנחנו אומרים לא פעם שלא כדאי להתייחס יותר מדי להיסטוריה, אנחנו לא מתכוונים לגשמית, לא מתכוונים לרוחנית, לגשמית. ההיסטוריה הרוחנית קיימת כאן ועכשיו. ההיסטוריה הגשמית נעלמה, אין צורך בה. שואל אברהם, האם המציאות כוללת את מה שיש, גם שאנו לא רואים ומבינים אותו במחשבתנו? נו, ודאי. ודאי שהמציאות שאנחנו רואים היא מציאות מאוד מאוד מוגבלת, ויש הרבה מעבר למה שאנחנו רואים. אני ממשיך בפנים. דהיינו, זה העולם שהצטמצם, אבל במציאות הקדומה לא נתהווה שום שינוי על ידי זה, אלא תחילת פעולת הצמצום מיוחסת לאינסוף ברוך הוא. שימו לב, לא הצמצום עצמו, אלא תחילת הצמצום. באינסוף אני לא יכול לומר שהיה צמצום, כי הוא אינסוף. איך יכול להיות שבאינסוף יהיה צמצום? איפה נמצא הצמצום? בעולם הצמצום. כמו שאמרנו שיש בחינת אינסוף, ויש לאחר האינסוף הייתה בחירה ביתר דבקות, לאחר מכן עולם הצמצום, לאחר מכן עולם העיגולים. ואחר כך עקב. והיינו רק לבחינת ד' שמלכות אינסוף היה צמצום ולא לאור. אור אי אפשר לצמצם. אלא מה מצמצמים? אם מצמצמים את הרצון, אז במילה האור מסתלק.
אמנם הפעולה עצמה הוא עניין מיוחד בפני עצמו ונקרא עולם הצמצום, והוא על דרך שהייתה בכמה מקומות, אשר מלכות את העולם העליון נעשה כתר לעולם התחתון. מה שהוא מזכיר פה את המושג עולם הצמצום, הוא לא מוזכר בחלק א' בתלמוד עשר ספירות, אמנם מוזכר בהמשך תלמוד עשר ספירות בחלק ו' בהסתכלות פנימית באות ד', אבל פה מיד בהתחלה מוזכר המושג עולם הצמצום, אין מה לדבר ממנו הרבה, אבל צריכים לדעת שהוא קיים. ומכל מקום, נשאר עולם העליון בכל עשר הספירות בלי שינוי כלל. אין נהדר ברוחני. אז נראה את זה עכשיו קצת בציור מה אמרנו. אמרנו שבהתחלה הייתה מציאות של אינסוף, הוא שמו אחד. האור התקבל בסביבות הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, שזה מציאות מושלמת מציאות משודרגת, שיש פה מציאות שלמה שאין בזמן. כשנדבר על מושג הזמן אז נדבר מזה יותר, אבל זה לא רק שההווה, העבר, ההווה והעתיד הם כאחד, זה נמצא בעולם הרוחני בכלל, שם אין בכלל זמן. למה? כי מה זה זמן? מספר חידושי צורה באין סוף. אם כך אין שום זמן. לאחר כך בעולם הרוחני, מעולם, מאחר הצמצום והלאה, יש זמן רוחני, אבל לא זמן גשמי. ובתודעה הגשמית יש לנו גם זמן גשמי. נדבר על הזמן, נרחיב בזה מאוד, רק מתייחס פה להערה של שי, שאומר שבאינסוף, ההווה, העבר והעתיד הם יחד, אבל אין שם עבר, הווה ועתיד, כך שהם לא צריכים להיות יחד. עבר, הווה ועתיד הם יחד, מהצמצום והלאה. שבעולם הגשמי הם נפרדים. לאחר האינסוף הייתה בחירה ביתר דבקות, שזאת התנועה שנעשתה, שהוא המצפן הכללי של כל התנועה של האדם. כל למדנו איך בודקים מה נכון ומה לא נכון בחיים. מה שמקרב אותי למטרה הוא נכון, מה שמרחיק אותי מהמטרה הוא לא נכון. מה שמקרב אותי ליתר דבקות, שזה מבחינת אהבה, הוא דבר נכון. מה שמרחיק אותי מאהבה הוא לא נכון. זה באופן סכמטי כללי. לפעמים אני מייצר התרחקות בשביל לייצר התקרבות. אם זה בשביל לייצר התקרבות, אז ההתרחקות היא במסגרת ההתקרבות. וכל פרט כפוף לכלל, בואו נמצא. לכן גם ההתרחקות יכולה להיות סוג של התקרבות. אז הבחירה ביתר דבקות זה המצפן הכללי. לאחר מכן היה צמצום. עולם יצאנו אחרי בחירה ביתר דבקות. עצם זה שהמלכות בחרה ביתר דבקות, היא יצאה מאין סוף. זה כבר לא נקרא אין סוף. זה לא אומר שהאין סוף לא קיים, הוא קיים, אבל קיים עוד עולם, עולם הצמצום. כמו שהיו דלת בחינות בעולם אין סוף, שהם כנגד י' ק' ו' ק', אותו דבר, היו ד' בחינות בעולם הצמצום, שהכתר הוא ההתחלה, הוא המחשב את הצמצום, ולאחר מחשב את הצמצום, עד שהגיע למלכות, התהוותה הבחינה השלמה, ומלכות עולם הצמצום, אז היא הרגישה בושה. שימו לב שהבחירה ביתר דבקות גודמת לעניין הבושה, ואחרי הבושה הייתה הסתלקות האור. הסתלקות האור הייתה, שלאחר הסתלקות האור נוצרו עולם העיגולים, שזה גילוי הרצון. אחר כך בא עולם הקו וכל מה שצריך. אז זה, כל המציאות הזאת היא כנגד י' ק' ו' ק', שאין סוף הוא כנגד י' מחש... או נאמר את זה ככה, אם רוצים את הצורה המדויקת,
אז אמר את זה באופן הזה, שקוצו של יוד הוא מחשבת הבריאה, יוד שם הוויה הוא אין סוף, ה' ראשונה הוא עולם הצמצום, ועולם העיגולים, שכל זה מדרגת בינה, בסופה יש גילוי הרצון, ו' זה עולם הקו, והיא אחרונה, זה גמר תיקון. ככה מתחלקת כל הבריאה. אנחנו עוסקים, בעיקר במציאות של הו"ב, במציאות של הקו. כל המקום הזה פה למעלה, זה נשגב מבינתנו לגמרי. וגם בתוך הקו, אנחנו עוסקים רק באותם חלקים שהם מבחינת הנאצל, דיינו מעולם הבריאה ומטה. שזה גם כנגד ווקי התחתונות. אפילו רק בחזה דבריאה ומטה, ביצירה ועשייה. ובגמר תיקון נעסוק בסוף. רוב העבודה שלנו היא בקו, בוו, בשיטה אלפי שני, שזה מקום היגיעה. שם אנחנו עובדים בעיקר. שם אנחנו לומדים בעיקר. כל תלמוד, רוב תלמוד עשר ספירות, 90% ממנו עוסק רק בעניין של הקו. רוב הספרים עוסקים רק בעניין של הקו. כל מה שנוגע בעולם הצמצום, עולם העיגולים ואין סוף, מתבלבל או טועה, או רק נוגע בזה בקצרה, ומיד עובר מבחינת מבשרי חזה לוקה, או ממעשיך יקרנוך, אבל אי אפשר לתפוס בכלל את המקום הזה. זה המקום שבו אם ככה אנחנו מדברים, מהקו. אז עד לפה הסביר לנו מה שכתוב, והנה הצמצום הזה, מה שכתוב באות ד'. עכשיו אנחנו ממשיכים הלאה, אנחנו ממשיכים באות ד', אות ד', עמוד ג', טור ב', בהשוואה אחת. מה זה בהשוואה אחת? אומר לנו, דלא ניכר שם הבחן מדרגות. זאת אומרת, הצמצום היה בהשוואה אחת, בסביבות הנקודה האמצעית הריקנית. אז מה זה בהשוואה אחת? לא ניכר הבחן מדרגות. אלא כל דלת הבחינות מקבלות האור בריחוק מקום. וקטן וגדול שווים הם בקבלת האור מאור המקיף. זאת אומרת, אור פנימי, העיגול, לא יכול לקבל. אור מקיף, יכול לקבל. אברהם שואל, האם הצמצום הוא ברדלה? התשובה היא לא. רדלה זה לא עולם הצמצום, רדלה זה שייך בכלל לצמצום ב', כרגע אנחנו עוסקים בצמצום א', רדלה זה ראש דעתיק, שיצא אחרי שבירת הכלים, לא שייך לפה כרגע. כן. הוא אומר שלא ניכר הבחן מדרגות, ומיד אחר כך הוא אומר שיש קטן וגדול שווים. אז לפי, אם אין הבחן מדרגות, איך קטן וגדול יש בכלל? אין ימין, אין הבחן מדרגות בקבלת האור מקיף. אלא, שהוא בא ואומר לנו, יש מעלמת, אין מעלמתה ואין ימין ושמאל. אבל זך ועווה יש. שאלה, איך אנחנו מסמנים זה? כמו שלמדנו בחלק ב' בתלמוד עשר ספירות. אז הצמצום היה בהשוואה אחת, מכל המדרגות. היה עגול מכל סביבותיו. כלומר, פעולת הצמצום היא רק מכוח הנאצל לבדו, על ידי שאלה רצונו מבחינה ד', ולא כלל מצד המעציל. האור תמיד משפיע. לא משנה למי. האור משפיע. אם יש, ופה אנחנו צריכים להבין קצת את עניין ההשגחה. אם אנחנו אומרים שמצד אחד,
תמיד יש השגיחה, תמיד הבורא משפיע. אז אם הבורא תמיד משפיע, מדוע אנחנו צריכים להגיד שיש לפעמים שהוא מונע מאיתנו את האור? והתשובה היא, כי כל ההשגחה לא באה ישירות מהאור, היא באה דרך לבושים. ומכיוון שהיא באה דרך לבושים לטובת הנברא, לכן אנחנו יכולים לראות גם דינים לפעמים. גם מיעוט האור. וזו הסיבה שמצד אחד כשאנחנו מדברים על האור, על המשפיע, על הבורא, אז הוא כולו טוב ומיטיב. ולא פעם אנשים מתבלבלים ושואלים, אם הבורא הוא טוב ומיטיב, למה אנחנו רואים איסורים בעולם? שאלה מצוינת. כי אם הבורא טוב ומיטיב, לכאורה לא הייתי צריך לראות איסורים בעולם. התשובה היא שאם היית תופס את הטוב והמיטיב, לא היית רואה איסורים בעולם. למה אנחנו רואים איסורים בעולם? מכיוון שאנחנו תופסים את הבורא דרך לבושים. מכיוון שאנחנו תופסים רק דרך לבושים ודרך לבושים לא זקים, אז אותו אור נראה מלוכלך. אז כמו שתסתכל על מים זקים, דרך צללית ורודה, תראה אותם ורודים. מה הפלא שאתה רואה את המים ורודים? ומה אתה חי? רק את מה שאתה תופס. אז תלוי איך אתה רואה את הבורא. אם אתה רואה אותו בצורה זקה לגמרי, אתה תראה בו רק משפיע. אז מה הטעם לומר שהוא משפיע אם ממילא אני לא רואה אותו ככזה? כדי לדעת מהי נקודת השאיפה שלנו, כדי לראות אותו ככזה. אז מי עשה את הצמצום? האור לא עשה את הצמצום, האור הוא תמיד משפיע. אז רק הנאצל עשה את הצמצום. אז אם הנאצל עשה את הצמצום, מה יש לך לבכות לבורא למה אתה לא נותן לי את האור? הוא אומר לך, אתה רוצה את האור, אני אתן לך. כך. ונתן לנו בחירה. מי שרוצה יכול לקחת את האור. כמה? בגלל שהוא משגיח עלינו דרך לבושים, הוא נותן לנו במידה כזאת שלא נפגום יותר מדי. הפגימה שלנו היא עלולה להיות כזאת שלא נוכל לקום מזה אחר כך. לכן הוא נותן לנו להתעסק בדברים קטנים והולכים וגדלים. ככל שאדם גדול, הוא יכול לקבל יותר אור, אבל יכול גם להיפגם יותר. לכן צריך לראות שהבורא יתברך לטובתנו. אז גם הצמצום עצמו היה מצד הנאצל. לומדים בהרבה מקומות שהאור צמצם עצמו. אולי כי ככה כתוב, אבל מי שצמצם את עצמו זה לא האור, האור לא מצטמצם. שואל שי, האם ניתן לומר שככל שיש לאדם יותר ידיעת השם, יש עליו השגחה פרטית יותר. אני לא יודע למה אתה קורא ידיעת השם, אבל זה תלוי בדבקות שבו. ככל שהוא דבוק יותר בהשם, אם לזה אתה קורא ידיעה, אז אתה צודק. ככל שהוא דבוק יותר בהשם, יש לו השגחה יותר גדולה, והייתי אומר את זה בצורה קצת שונה אולי, ככל שהתפקיד שלו חשוב יותר לכלל, וככל שהוא גדול, התפקיד שלו חשוב יותר לכלל, אז יש עליו השגחה פרטית יותר. אז הוא אומר לנו שוב, שהצמצום היה רק מכוח הנאצל לבדו על ידי שאלה רצונו, מבחינה הדלת, ולא כלל מצד המעציל. ועל כן, יכונה זה לתמונת דבר עגול, כדורי, אשר סופו וגבולו יובן בתוכיות שלו ובמרכזו. איפה הסיום של העיגול? במרכז. הוא קורא לזה כדורי והוא קורא לזה עגול. מה נכון יותר? כמובן שלומר כדורי הוא נכון יותר. אנחנו רק פשוט לא תופסים מושג של כדור, אנחנו רק תופסים מושג בעיניים שלנו, בתפיסה שלנו, מושג של שטח. אבל באמת, המושג האמיתי הוא מושג של מרחב, שהתפיסה שלנו היא תפיסה מרחבית ולא שטוחה. אבל כדי להסביר את הדברים, יותר קל לדבר על עיגולים, לכן אנחנו אומרים עיגולים. אבל באמת, למען האמת, זה כדור. זה כדורים
וזה מרחבים, וכל תפיסת המציאות צריכה להיות דרך מרחבים. יש את המרחב בתודעה, שנראה את זה בהמשך, איך מתקיים המרחב בתודעה, ואיך מתקיים, הדבר היותר חשוב, המרחב המשותף בין בני אדם ובינינו לבין העולם. אז אומר שהעיגול הוא תמונה שלמה, שנותן הרבש משל, שכאשר חברים יושבים בשולחן עגול, אז אין קטן וגדול, אלא כולם שווים, אין התחלה וסוף, אין ימין ושמאל. עוד למדנו במושג של העיגולים, כאשר אנחנו מסתכלים על העיגולים, אנחנו רואים את העיגול תוך עיגול, אז אם אנחנו מסתכלים למשל בתמונת העיגול הזו, אז אנחנו רואים שאם אני מסתכל על עיגול הכתר שהוא החיצוני, אני רואה פה שהוא הכי גבוה, אבל פה שהוא הכי נמוך, פה שהוא הכי ימיני, פה שהוא הכי שמאלי. אז אין ימין שמאל מעלה מטה, אבל זך ועווה יש. אין להם כל כך חשיבות גדולה כרגע, מכיוון שכל האור שמאיר, הוא מאיר מבחוץ. ואם האור מאיר מבחוץ, הוא לא יכול לחדור. הוא רק אור מקיף. אולי אפילו שווה לצייר אותו ככה. כי הוא לא באמת יכול לחדור. יש לו פה קיר, יש לו מסכים. לא מסכים, סליחה, יש לו חוק. הוא לא יכול לקבל פה את האור הזה. בשום אופן. אבל אור מקיף כן יכול להתקבל במדרגה. מה זה אור מקיף? מה יוצר האור מקיף? יוצר השתוקקות. זאת אומרת, השתוקקות אני יכול ומותר לי, אם אני יכול, יודע להשתמש בה, אפילו בבחינה ד'. לכן אנחנו יכולים להשתוקק לדברים שאנחנו עדיין לא יכולים לקבל. מדוע? כי האור מקיף מאיר גם לבחינות הפנימיות, אבל הוא לא יכול להיכנס פנימה. כדי להיכנס פנימה, אנחנו נלמד בהמשך, צריך מסך. מה זה המסך ואיך הוא עובד, זה אנחנו נוכל לראות בהמשך. כן, בבקשה. רב, אני מבקש לשאול על יחס במה שכתוב פה לכותרת של עוד ד' עוד ב'. זאת אומרת, כשהוא כותב ש... עוד ב' למעלה, להשוות. כותב שצמצום היה רק מכוח הנאצל לבדו על ידי שעלה ברצונו מבחינה ד' וכו'. ובב' למעלה כתוב כאשר עלה ברצונו הפשוט לברור ולעמות ולהציל נאצלים. אז כביכול פה מדובר דווקא בתנועה שמעציל עושה. שמי? שמעציל עושה ולא נאצל, לפי כותרת... מאיפה אתה מבין שהמעציל עושה? כי כתוב, וכאשר עלה ברצונו הפשוט לברור עולמות ולהציל נאצלים. של מי? אז אם זה מישהו ש... מאיפה אתה מבין שזה המעציל? כי מי בורא עולמות ומעציל נאצלים? מישהו שמעציל אותם, כאילו, מתוך זה... המעציל אותם, אבל הוא לא המעציל של כולם. זה הנאצל, מלכות אין סוף, היא זו שברא. היא רצתה לגלות... שמותיו וכינוייו. פעולותיו, שמותיו וכינוייו. נצלים זה ממלכות ומטה. בגלל שמלכות רצתה יותר דבקות. מלכות אין סוף רצתה יותר דבקות, נכון? אז אם היא רוצה יותר דבקות, וכל התפיסה שלה היא מהפרטים לכלל, אז היא צריכה את הפרטים, היא צריכה את העולמות, שהיא תוכל לעבוד שם כדי לגלות את שמותיו. מלכות אין סוף אחר ביתר דבקות. אז עליה מונח התפקיד. וכתוב ברצונו, נכון? כאשר עליה ברצונו הפשוט. מה זה רצון? שם, צורה. זה המלכות. המלכות. שמו בגימטרי הרצון. כתב אמרנו הוא ושמו אחד. הוא זה האור, שמו זה הרצון, זה מלכות אין סוף. אז עלה ברצונו הפשוט, אז איפה עלה? ברצון הפשוט, הכוונה היא למלכות אין סוף. ולכן גם אות ב' מסתדרת פה עם מה שכתוב באות ד'. תודה. אז אם כך החלטנו, וראינו בכתוב,
שאלה רצונו מבחינה ד' ולא כלל מצד המעציל. ועל כן יכונה זה לתמונת הדבר עגול, כדורי אשר סופו וגבולו יובן בתוכיות שלו במרכזו. אבל מחוצה לו לא יובן שום גבול, לא ראש ולא סוף, לא ימין ולא שמאל. כי מצד המעציל אין כאן שום גבול. מי זה המעציל של העיגולים? מי המעציל של העיגולים? מי המעציל של העיגולים? מלכות אין סוף, נכון? ועל כן, נמצא מקיף עליה ומאיר בה בהשוואה, אלא בריחוק מקום מכוח הנקודה האמצעית, שנסתלק הרצון ממנה, מהבעל מנת לקבל. מה? אני קורא מהספר. איפה זה? אנחנו קוראים באות ד' בעמוד ג' בטור ב' למטה. היה עגול מכל סביבותיו. אז אם כך אנחנו מבינים שהתרחק מסביבות הנקודה האמצעית, והיה בתמונה של עיגול, אנחנו ממשיכים בעמוד ד' בטור א', ולא בתמונת מרובה. ואם היה הצמצום מצד המעציל, דהיינו שהוא עליון, שרצון מעוליין, רצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתון, אז היה המקום המצומצם, מכונה בתמונת מרובה. אמורה לבחן ארבעה מדרגות, זה ארבעה הבחינות הנ"ל, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. ואז היינו רואים אותו בתמונה של מרובה, שחוכמה ובינה מכונים דרום וצפון, ותפארת ומלכות מכונים מזרח ומערב. כי כן התמונה המרובעת, יובנו הגבולים שבה מחוץ עליה, בדיוק ולא בתוכיותה. אם העליון עושה הגבלה, אז היא מחוץ לנאצל. אם הנאצל עושה הגבלה, אז היא בתוכו. תשימו לב לחוק הזה, הוא חוק חזק מאוד. עוד פעם אני אומר אותו. אם העליון עושה הגבלה, אז יהיה בצורה של מרובה, אז הגבול יהיה מחוץ עליו. אם אני עושה לך הגבלה, אז אני עושה לך הגבול, הגבול הוא מחוץ לך. אם אתה עושה לעצמך הגבלה, אז הגבלה היא בתוכך. לכן, לפעמים, כשאנחנו לא בוחרים, בגלל שזה פה נעשה בבחירה, אז לא שלא נעשה גבול, נעשה גבול, אבל הגבול הוא גבול פנימי. הוא גבול שבא מתוך בחירה. אבל אם הגבול נעשה מבחוץ, אז הגבול, מבחינתך, אם הגבול נעשה מהעליון שלך, ואתה לא התחברת לזה, אם קיבלת, עוד פעם, אם הוא נעשה מהעליון שלך, אז זה מחוץ לך. ואז זה קשה לך, כי אתה מרגיש שמשהו מגביל אותך. אבל אם אתה, נגיד העליון אמר לך, תשמע, מהיום אתה צריך לאכול כל יום רק בין 2-4. אסור לך לאכול בשעות אחרות. אז אתה מרגיש שמשהו מגביל אותך. אבל אם העליון אמר לך, אתה כל יום אוכל בין 2-4, אבל בחרת לאכול בין 2-4, אז הגבול הפך להיות פנימי. זה נכון, הוא גם חיצון, אבל הוא גם פנימי. אתה יכול לפעול מתוך הנקודה הפנימית שלך, אם אתה בחרת בזה. אבל אם לא בחרת בזה, אז כל הזמן אתה מרגיש שאתה בבית כלא. אבל אם בחרת בזה, אז הסיום הוא במרכז. דיינו בנקודה הפנימית שבך. כך היה בצמצום, שהסוף נמצא במרכז, מכיוון שהבחירה ביתר דבקות, שהיא שורש הצמצום, נעשתה מתוך בחירה. וזה יכול ללמד אותנו הרבה על חיינו, האם אנחנו בוחרים בדבר או לא. לעתים אין ברירה, אלא לתת לנו מלמעלה את הגבול. כי אנחנו לא מספיק אחראים כדי לקבל גבול בעצמנו. אבל כשאני מקבל גבול בעצמי, למשל, אני בוחר לשמור שבת. אז הבחירה היא בחירה פנימית, ותמיד יש לנו את המעורבות הזאת. מצד אחד אמרו לי כך, ואם אני גאוותן, אני ישר אומר לא רוצה, אל תגידו לי מה לעשות.
אפילו שזה לטובתי. אז אם מישהו מלמעלה נתן לי גבול, ואמר לי, עכשיו אתה מוגבל, אתה צריך לשמור שבת, ואני בוחר בזה, ואני מתחבר לזה, אז הבחירה הפכה להיות פנימית, אני לא מרגיש בתוך בית כלא. אבל אם אני לא בוחר בזה, אפילו שאני יודע שזה נכון, אבל אני לא בוחר בזה, אני תמיד מרגיש כמו בבית כלא, שמכריחים אותי. ואז כשמכריחים אותי, אני רוצה לפרוץ גבולות. ולכן בחינוך צריכים לשים לב לזה מאוד. צריכים ללמד את החניך לבחור. לפעמים, בגלל שמלמדים אותו לבחור, נותנים לו גם לטעות. העיקר שידע לבחור. כמובן לא בכל דבר, לא ניתן לו לרוץ לכביש. אבל תשימו לב לחוק, אני מאוד אוהב אותו. אני רואה בו איזשהו שילוב מאוד מאוד מנצח בין יכולת הגבול לנקודת הבחירה. למשהו פנימי. כשאני בוחר באותה הגבלה שניתנה לי מלמעלה, אז היא הפכה להיות אצלי פנימית. ואז היא לא, אני לא מרגיש בבית כלא. אני מרגיש להפך, אני מרגיש אדם גדול כשלקחתי על עצמי את הגבול הזה. ואז הגבול מאפשר לי לבטא את עצמי והוא לא מגביל אותי. אומר החוק, הוא לא כתוב במילים האלה, אבל אני כתבתי לי אותו פה בצד, אם העליון עושה הגבלה, אזי היא מחוץ לנאצל. אם הנאצל עושה הגבלה, היא בתוכו. כן. שתי שאלות. אז האם למה לאחר ביאת הקו העיגול לא נהפך למרובע? או שאנחנו כן מתייחסים לגוף המדרגה כמרובע בעצם? בדלת בחינות אור ישר, הוא כן נחשב למרובע. אחר כך בצמצום ב' הוא נחשב למשולש. אתה רואה שהעולם בנוי אחר כך מדלת רוחות העולם. צפון, דרום, מזרח, מערב, עונות השנה. אבל בעצם לאחר ביאת הקו שנהיה הבחן של מעלה ומטה, למה ההתייחסות לעיגולים לא חזרה להיות מרובעת בעצם? העיגולים הם תמיד שלמים. אמרנו שאין נהדר ברוחני. העיגול נשאר כעיגול. רק ההתייחסות של האדם לעיגול, בגלל המוגבלות שלו, היא במסגרת של ימין, שמאל, קדימה ואחורה. אתה רואה שאנחנו מתייחסים לדלת הרוחות השמיים. אפילו שהם עגולים, הייתי צריך לומר שיכול להיות שאני אלך מכיוון הזה ואני אגיע לאותו מקום, זה עגול. אבל למרות זאת אנחנו מתייחסים להם כאילו זה קדימה, אבל אני יכול לראות שזה גם אחורה, אם אני אלך אחורה אני אגיע לאותו מקום. כי זה באמת עגול. רק ההתייחסות שלנו היא לא כזאת של עגול. מכיוון שאנחנו רוצים להיות שותפים, אז יש את ההגבלה. כשנקבל את ההגבלה בנקודה פנימית, אז אנחנו נראה שאנחנו מתחברים בחיבור שלם, חזרה. שאלה שנייה, תודה. שאלה שנייה, האם בצמצום ב' נכון להגיד שהגבול הוא דווקא מצד המעציל? כי אני לא כל כך יודע צמצום ב'. אנחנו עכשיו מדברים, פנים מאוד מסבירות, עוד אפילו לפני הקו. כן, אני אסביר למה אני שואל, כי צמצום א' זה מצד הנאצל, אבל כמו על התלבשות האור. ובצמצום ב' הכלי ממש עצמו נהיה עליו עוד, כמו שבירה ברצון, תוספת של צמצום. אז האם הכלל הזה, איך נפרש אותו בצמצום ב' או שזה לא שונה, והכלל הזה ממשיך? אני לא יודע כל כך צמצום ב' בשלב הזה, וגם מה שאתה אומר הוא דברים לא נכונים על צמצום ב', אז אני לא יכול להתייחס לזה כי אני צריך להסביר לך על צמצום ב'. נגיע לענף רב, נלמד צמצום ב', נדבר מזה שם. תשמור לך את השאלה, כל דבר במקומו. הלאה. לפי שגם אין סוף וכולי בהשוואה אחת. כלומר, שאור אין סוף נסתלק מסיבת הנקודה שבנאצל, ולא מחמת עצמו. אם כך, לא עשה בדרך הסתלקותו שום מבחן בין המדרגות של הנאצל אלא בהשוואה אחת. אז מה הוא אומר? הוא אומר, מי גרם להסתלקות? מי גרם להסתלקות?
הנאצל. זאת אומרת, כשמסתלק ממך האור, כשאין לך תענוג, זה בגלל שאתה עשית צמצום. לא בגלל האור, האור תמיד מושפע. תראו, השמש מהירה לכולם בשווה. אתה עושה מסך, אתה עושה צל, אתה עושה שכח, אז לא, יהיה אור. ולכן, צריך לראות שהאדם הוא זה שמצמצם את עצמו והאור מסתלק. אבל בגלל שהאור עצמו לא עושה הבחן, לכן ההסתלקות של האור עצמו היא בהשוואה אחת. הוא לא עושה חשבון כל כך מי יותר טוב, מי פחות טוב, עשה צמצום. כל הבחינה הזאת של מלכות אין סוף, כי הייתה יחידה אחת, יחידה הומוגנית, לא הייתה מפורדת. היו לה פרטים, אבל הם היו יחד, מלכות אין סוף. לכן האור הסתלק מהכל, בהשוואה אחת. אם הוא היה עושה את הצמצום, יכול להיות שהיה מחליט בצורה אחרת, אבל לא הוא עשה את הצמצום. מי שעשה את הצמצום זה המלכות. והסיבה הייתה, כך כתוב למעלה, לפי שהאור אינסוף שווה, פירוש. כיוון שבאור אינסוף עצמו לא נבחן כלל בחינת המקום לבחינת שינוי, ואפילו בחינה האחרונה שברצון שווה צורתה כמו האור עצמו, ואיך ייתכן להיות איזה הבחן בדלת הבחינות שבמקום גופי בערך האינסוף, במקום עצמו בערך האינסוף. אז הוא אומר שכאשר הייתה מלכות האינסוף, אז לא הייתה בשינוי בין האור לבין המלכות. זה כמו בחינה א', זה כמו עובר במאימו, לא היה ביניהם הבדל. אז לכן ההסתלקות גם הייתה בהשוואה אחת. כל זה בא כדי לומר, וזה אמרנו הרבה פעמים, נגיד את זה עוד פעם, הבריאה, למה קוראים לה בריאה, דוד איימן? כי היא בריאה, היא לא חולה. הבריאה, בריאה ולא חולה. למה היא בריאה? מכיוון שהיא בטבעה דבוקה לאינסוף. כל מה שאנחנו התנתקנו זה במסגרת הדבקות. רק יש מי ששכח מטעם שהיה צריך גוף עצמי כדי להתחבר. אז כשהוא גידל את הגוף, דהיינו את העצמיות, אז טבע הגוף הוא טבע של שכחה. כדאי לקרוא את מאמר הזכירה של בעל הסולם. טבע הגוף הוא טבע של שכחה. ומכיוון ששכחנו, לכן אנחנו לא זוכרים שכל מה שירדנו זה כדי לעלות. כל מה שקיבלנו את הפרטיות זה כדי להתחבר. זה במסגרת הרצון להתחבר. לכן, כל הבריאה היא בריאה כי בטבעה היא מחוברת. איפה שאנחנו לא מחברים אותה, איפה שאנחנו מנתקים, אנחנו נהיים חולים. כי אנחנו מתנתקים מהטבע של הבריאה שבטבעה היא מחוברת. אוקיי. ונודע בחוכמת השיעור. דע שכל שבע החוכמות כלולות בחוכמת האמת. שבע הנערות. האמת לא צריך אותם היום. והיינו על פי דרכים ידועים, כמו שתמונת העיגולים מיוחסת למקום של צמצום א', ועל דרך שפרשנו ואין כאן מקום להאריך. כי ההיכלות ומה שבהם הם עיגולים, כי חוק נשאר לקביעות, ולכן העולם והיקום הוא עגול, הוא כדורי. וכל היקום הוא כדורי, וכל הטבע של האדם הוא טבע כדורי. בגלל זה בטבע של האדם אנחנו אף פעם לא אומרים שהטבע של האדם, ולא משנה, גם טבע יחסי, תכף אני אגיד למה אני מתכוון טבע יחסי, הטבע של האדם הוא שלם, הוא בריא.
והשאלה רק, איך אתה תשתמש בו, אם תסתכל דרכו בצורה של דבקות, מה ההתייחסות, מה הפירוש שלך יהיה, של המציאות שנגלית לעיניך, לטבע שלך. כי כל אחד תופס דרך הטבע שלו את המציאות אחרת, אבל לא בגלל הטבע הוא תופס את זה אחרת, אלא בגלל ההתייחסות שלו לאותו טבע. שואלת ריקי, מה זה טבע כדורי? טבע כדורי זה אומר שהוא טבע שלם. זה שהטבע והיקום הוא כדורי, גם היקום הרוחני וגם הטבע של האדם הוא כדורי, זה אומר שהוא יכול להיות בחיבור אינסופי. רק עכשיו אנחנו רוצים להיות שותפים, כי מצד הטבע מספיק שיהיה כדור. אבל מצד האדם הוא רוצה להתחבר גם מעצמו, אז הוא יוצר את בחינת הקו. כי הוא רוצה להגיד לבורא, אתה עליון ואני תחתון. ולכן מצד אחד הטבע שהבורא נתן הוא כדורי, אנחנו רוצים את בחינת הקו, אבל הוא לא באמת קו. הטבע הוא טבע כדורי. כשאנחנו נלמד לחבר גם את הטבע שנתן הבורא, שהוא כדורי, וגם את הרצון שלנו ליתר דבקות, שהוא הכריח קו, כדי לעשות עבודה מצידנו, אז נוכל לחבר קו ועיגול, נוכל לחבר רגש ושכל, נוכל לחבר זכר ונקבה, שהם נקראים קו ועיגול, והחיבור הזה הוא צריך להיות חיבור שלם. כרגע היות ועוד לא התחלנו להתעסק בקו, אנחנו מתעסקים רק בעיגול, אנחנו רק מדגישים פה באות הזאת שהעיגול הוא שלם. זה המרכז של כל מה שאמרנו, שהצמצום היה כדבר שלם, ומכיוון שהצמצום הוא דבר שלם, אז אנחנו אומרים שהטבע הוא עגול, באופן פרטי, הטבע של האדם הוא טבע עגול ושלם. זה העיקר מה שלמדנו. ועוד חוק חשוב שלמדנו, אם העליון עושה הגבלה, אז ההגבלה היא מחוץ לנצל. אם האדם עצמו עושה לעצמו הגבלה, אז ההגבלה היא בתוכיותו, ולכן כדאי לבחור בהגבלות שנתנו לנו מלמעלה. טוב, עד כאן היום, תודה רבה.